באר גנים, בעזרת השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. אמן. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם, ובכל מילה דמיטב אמן ואמן. השיעור הזה כולו מוקדש לעילוי נשמת בן תמר ויגאל בן ז'קלין, תהיה נשמתם צרורה בצרור החיים אמן ואמן. קהל קדוש, קודם כל אני רוצה להודות לבעלי הבית, בעלי אכסניה, לצורי, שככה הזמין אותנו לכאן היום לשיעור תורה, שיעור מוסר, לעילוי נשמת בן, שבאמת באמת אתה שומע איזה ילד, איזה בחור, איזה איש היה, איזה אוהב לעזור. שצורי סיפר את זה, שהוא חלם עליו יום לפני, שתעזרו לי, ואני צריך עזרה, ואני ככה וככה וככה. אז הוא מספר שהוא קם בבוקר וסיפר את זה לאשתו, את החלום, וממש יום אחרי קרה את מה שקרה, ותראו מה זה יהודי, שהיה בבית החולים אמר, אם הוא יצא, אני עושה לו סעודת הודיה. אם הוא חס שלום ייפטר, אני עושה שיעור לעילוי נשמתו, שיעור תורה. וזכינו, ברוך השם, ברוך השם זכינו שהוא קיים את הנדר שלו. הלוואי והיינו נפגשים בסעודת הודיה. אבל בעזרת השם פה בשיעור הזה, אני רוצה להגיד לכם, אני עכשיו בא מדימונה. יש שם אמא, איריס, קברה ילד לפני כמה חודשים. ומאז שהיא קברה את הבן לפני כמה חודשים, היא לא חוזרת לעצמה. היא לא יכולה לחזור לעצמה. כאבים בגוף, כאבים בנפש. אמרתי את זה בשיעור, בשיבה של בן, שאח שלו ואבא שלו ישבו לידי, דרך אגב אבא שלו דיבר איתי בטלפון, אני לא אפרט, אבל אומר לי, מה שאתה יודע ומה ששמעת, זה כלום לעומת מה שהוא היה. הוא אומר, ולמרות מה שאתה מדבר איתי על, מדבר בשיעורים שלך על כיבוד הורים, שתדע, שלילד הזה היה כיבוד הורים, שזה אחד למיליונים שיש דבר כזה. אין דברים כאלה, הוא אומר, גם אתה חושב שכבר לא נשאר כיבוד הורים בעולם, דע לך שהוא היה אחד שמכבד, היה אחד שמה אומרים לו זה אמן. אז, ואני עכשיו בדיוק אומר לאותה גברת, התחזקנו על נושא השבת, אמונה. אני אמרתי את זה גם בשבעה, הורים שקוברים ילדים, זה האסון הכי גדול שיש בתורה. זה עונש שאין כדוגמתו. היום דנו על משהו ככה, שאלנו כמה שאלות, ושאלנו שאלה יפה, שאלה ממש יפה. כל מה שרואים היום, כל מה שאנחנו רואים היום בתור בני אדם אנושיים, כל מה שחווים היום, כל מה שרואים היום, כל מה ששומעים היום, כל מה שאנחנו חווים היום זה לא אנושי. כל מה שאתה שומע היום זה לא אנושי. כל מה שאתה רואה היום זה חוסר אנושיות. אם אתה יכול לעלות בדעתך, אם אני הייתי אומר את זה, לפני 30-40 שנה היו אומרים לי שאני קיצוני, פנאט, לא נורמלי, אולי חס שלום צריך גם שער מנשה. והיום שעכשיו אני אגיד את זה, זה יישמע לנו בסדר, נורמלי. אתה שומע דברים שאנשים עושים היום אחד לשני, ואתה אומר, איפה היה קיים כזה רוע? איפה? מי שמע פעם על רוע כזה? של בחור מבוגר, שנכנס לאיזה מקום תור בקופת חולים. מבוגר, אתה יכול לשפוט אותו? מבוגר זה כמו ילד קטן, כמו תינוק, הוא לא מודע למה שהוא עושה. אני מדבר איתך על זקן, בן 70 פלוס. הראו לי את הסרטון הזה ואני נחרדתי. אז הוא אומר לבחור, אומר לו, אני הייתי פה לפניך. הוא אומר, יש מספר. עכשיו, אתה יודע, הדור של פעם לא רגיל למספרים האלה. הדור של פעם אני בא, התיישבתי, אם אני באתי לפניך, אני לפניך, צורי. אם באתי, אני נכנס לפניך. עכשיו, זה לא כמו הדור שלנו, יש לו מספר, הוא בא עם המספר ועם ה... אז הוא אומר לו, אתה יכול להיות לפניי, יש מה לפניי, התחיל לבקח איתו. אז המבוגר אמר לו, חצוף שכמוך, לקח הבחור הצעיר, נתן לו סתירות. אדם מבוגר, בן 70. אתה מעלה על דעתך, בחור צעיר נותן כפות לבן אדם מבוגר, בן 70 פלוס. בחור, סליחה שאני אומר את זה, בן 20 ומשהו, חצוף. אם אני הייתי פעם אומר למישהו, שיבוא דור, ויהיה דור שבחור בן 20 פלוס,
ייתן מכות לבן 70 פלוס, היו אומרים שאני משוגע. והיום זה בעל הנעלן. היום אתה פוגש את זה בתור לקופת חולים. אתה פוגש את זה היום בכל מקום. אתה פוגש את זה ברכבים היום, באמצע נסיעה. אומרת הגמרא, דור שבא בו משיח, זה אבא של בן? לא. אתה יודע, בדיוק דיברתי על... דור שבא בו משיח, אומרת הגמרא, יהיה דור של חוצפה יסגה. כמה חוצפה תהיה? כמה יהיה חוצפה אחד כלפי השני? כמה יהיה חוסר כבוד אחד כלפי השני? כמה יהיה חוסר רחמים אחד כלפי השני? אני יוצא משיעור באשדוד השבוע. יצא לי בחורה איתי, אישה. עכשיו אני כבר, בדור הזה אתה כבר קשה לך להאמין באנשים. אתה כבר לא מאמין באנשים. אתה הגעת למצב, אני לפחות, שקשה לי להאמין בבני אדם. אני אומר לכם את האמת. אני יותר מאמין בכלב שאני נותן לו לאכול, שהוא יהיה נאמן לי יותר מאשר בן אדם. תחילה שאני אומר את זה. זה דור של אנשי אמונה עבדו. פעם אתה יודע, אתה היית עושה טובה, עכשיו בדיוק סיפרתי את זה לבן שלי. שמעתי על איזה מישהי שמסוגלת לאכול בבית של בעל הבית, אוכלת אצל בעל הבית, ישנה אצל בעל הבית, שבעה אצל בעל הבית, ומלכלכת על בעל הבית. איפה היה דור כזה? איפה היה דור כזה שאתה יושב, אוכל, שותה, ישן, ואתה מלכלך על, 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 על הבן אדם שהכיל אותך ונתן לך לישון? איפה יש דור כזה? איפה היה דור כזה? אנחנו היינו נכנסים הביתה, מקבלים בפלות ועוגיות, 100 פעם אומרים תודה על כלום. היום מביאים לך הכל ואתה פעם אחת לא אומר תודה. איזה דור, עצוב זה. אנשי אמונה עבדו. היום אתה עושה לכלב טובה, נותן לו לאכול איזה אוכל שלא ראוי לאכילת בני אדם. והוא נאמן לך ולא שוכח לך. מחר פוגש אותך ברחוב שרודפים אחריך, הוא זה שיגן עליך בגופו. ובן אדם שאכלת אותו והשקעת אותו, ועשית לו את כל הטובות שבעולם. אם מחר תמצא מישהו, תחפש מישהו, שעתיד ויכול להיות תמחור אותך, זה זה שאכלת אותו בן אדם בבית אצלך. איזה גון דור של חוצפה. אני אומר, אני צעקתי את זה אתמול, הייתי בראשון לציון. בחור נהרג בתאונת דרכים, היינו אתמול בראשון לציון. אמא שקברה גם בן. כל יום אני רואה את זה, אני אומר את זה בשיעורים שאנשים אף פעם לא מבינים את זה. אני כל היום פוגש הורים שקוברים ילדים, זה הדבר הכי קשה בעולם. אני פה היום אולי לא אתפרק מולכם, אבל בשיעור לפני זה התפרקתי, כמה דקות לא הפסקתי לבכות, לראות את האמא נהנקת מכאבים, היא יודעת, הבן לא יחזור. זה דבר שאי אפשר לתאר אותו, אי אפשר לתאר אותו בנפש. אי אפשר לחשוב על דבר כזה, זה 4 נחשבים כמתים, חסוך בנים אומרת הגמרא. מי זה חסוך בנים? אחד שלא נולדו לו בנים לעולם, או שהיו לו ונקברו לו בחייו. אי אפשר לתאר את זה. כמה הדור הזה צריך רחמים? כמה הדור הזה צריך שנרחם אחד על השני? זה דור של חבלי לידה כחבלי משיח. זה דור שכל הסימנים שיש בדורות, שכתוב על הדור האחרון, כל הסימנים התקיימו. כל הסימנים, כל הסימנים כאן. אני יוצא משיעור תורה. באה לי בחורה, אומרת לי, הרב, אני רק רוצה לראות לך תמונות, לא לדבר איתך, רק להראות לך. רק להראות לך. הראתה לי תמונות של המקרר, מקרר ריק. ארונות ריקים. חובות. אמא לשבעה ילדים שאבא עזב את הבית, הלך, עבר לחו"ל, לחוץ לארץ. אני ראיתי את זה כאב לי, אני ישר כואב לי. אני יודע מה זה, מי שלא חווה את זה לא יודע מה זה, כן? חס שלום שלא נדע, אבל מי שלא חווה קושי כלכלי, לא יודע מה זה קושי כלכלי. מי שלא חווה את הקושי, לא יודע מה זה הקושי. אני, מי שלא חווה מה זה שאתה נשאר בלי אוטו, או נשאר בלי בית, או נשאר בלי ממון, לא יודע מה זה. אני יודע, אם לא אנשים טובים שעזרו לי ונתנו לי, לא הייתי יכול להגיע לכאן עם רכב. אמרתי, אני, כואב לי הלב, אתה מספר את בוכה, אז מישהו בא אומר לי, גם אם יש לך ספק אחד למיליון, בלי ספק. השכנה שלי גרה מולי, אין להם מה לאכול. הילדים שלה הקטנים, הקטן שביניהם בן 8, הוא עוד שהיא הייתה בהיריון, האבא עזב אותם. הוא מגיל קטן גודל, מחפש אוכל בפחים. אתה שומע את זה, אתה אומר, הלב נקרא, הלב היהודי נקרא. אומרת הגמרא בסוף הדורות, שלעולם לא יהיה בידך דמה ודמעות ישראל על ידך, שלא יהיה. שאף פעם לא יבכה מישהו בגללך.
שאף פעם לא יהיה דם של מישהו על הידיים שלך. שאף פעם לא יהיה מצב שבגללך מישהו נשאר רעב ומסכן. אם יש יהודי שרוצה לצאת מהעולם הזה נקי, ורוצה לצאת מפה בתשובה שלמה, יהודי אמיתי, תמיד תדאג שבגללי אף אחד לא בוכה, שבגללי אף אחד לא חסר, שבגללי אף אחד לא מסכן, שבגללי אף אחד לא נופל. ואם יש מישהו שהוא מסכן ונפול, לא קשור אליי, אתה רוצה להיות צדיק שלא יהיה כזה בגללך, רוצה להיות חסיד, אם אתה מכיר מישהו כזה בגללך, תגרום לו לא להיות כזה בכלל בחיים שלך. זאת אומרת, המטרה של יהודי בעולם זה לא רק לא לפגוע במישהו ולא לרמוס מישהו ולא להרוג מישהו ולא לדקור מישהו ולא לגנוב מישהו ולא לגזול מישהו, אלא אם אתה מכיר מישהו שגזלו אותו ודקרו אותו ורמסו אותו והרסו אותו, אתה תלך ותציל אותו. זה יהודי. לא רק אל תפיל, אלא תרים את אלה שמישהו אחר יפיל אותם. לך תרים אותם. זה עם היהודי. מה זה תשובה שלמה? אתמול דנו על זה באור יהודה. תשובה שלמה, שלמה זה אדם שיודע, אני עברתי, אני חטאתי, אני פשעתי, אבל עכשיו אני חוזר בי. עכשיו אני הולך לתקן את כל מה שעשיתי. אתם יודעים מה זה היום? ללכת לעזור ליהודי? ללכת להחזיר יהודי לחייך מזה שהוא בוכה? ללכת לשמח מישהו עצוב? אומרת הגמרא, מובא במדרש שהיה אבא שישב בשולחן עם 12 ילדים. היו 12 ילדים שלו. והיה אבא שאוהב את כל ילדיו. איזה אבא לא אוהב את הילדים שלו? ויום אחד, אחד מהילדים שלו שרח. התחיל ללכת לתרבות רע, התחיל קצת להשתגע, רסטות, פירסינגים, שטויות, כן, בשפה שלנו. והחליט בגיל מוקדם, 20, ולצאת לתרבות רע, עזב את הארץ, עזב את האבא. איך אומר המדרש? עזב את שולחן אביו. יצא מהשולחן של אבא שלו. אבא שלו נלחם אליו, הלך אליו, התחנן אליו, ביקש אותו, התחנן אליו, בוא. לא עזר כלום. שנה, שנתיים, הבן היה נמאס לו, בשפה שלנו, נסע לתאילנד. שנה, שנתיים, שלוש, ארבע, חמש, עשר, עשרים, שלושים, מעל 30 שנה עברו, כולם, כל האחד עשרה סביב האבא. רק אחד חסר. האחד היה חסר. ויום אחד יושבים, אוכלים באמצע החג, ומישהו דופק בדלת. מי דופק בדלת? אותו יוסי הבן שלו. קם אחד האחים, מיכאל, קם, מסתכל, מזהה אותו, אומר לו, יוסי? אומר לו, כן. יוסי. אבא שומע יוסי, אומר איזה יוסי? אבא, יוסי חזר. אומר המדרש, מה עשה אותו אבא? אני אשאל אתכם, את כולכם פה את השאלה הזאת, ודאי לי שהתשובות יהיו אותן תשובות. מה הייתם עושים? יושבים? מחכים שיבוא? אני בטוח שהייתם קמים אליו, מחבקים אותו, בוכים, רצים אליו, נכון? זה מה שהיה במדרש. רץ אליו, חיבק אותו, נשק אותו, לא עזב אותו. אחרי זה אומרים שם רבותינו, מה עשה בשלב הבא? כעס עליו, הוציא אותו, העיף אותו, התנקם בו. מה עשה לו? הכניס אותו, נכון? קיבל אותו בחזרה. שקיבל אותו בחזרה והכניס אותו הביתה, איפה הושיב אותו? רחוק בשולחן, ממולו, לצידו, לידו או על ברכיו? על ברכיו, אומרים רבותינו. מפה יש הוכחה. במקום שבעלי תשובה עומדים, צדיקים גמורים לא עומדים שם. אלה שישבו 11, 20, 30, 40 שנה ליד אבא, לא עזבו אותו. אלה שלא עזבו אותו, אומרת התורה, אלה שלא עזבו את אבא, יושבים ליד אבא, מול אבא, צמוד לאבא. אבל זה שאחרי 30 שנה עזב וחזר, אבא מושיב אותו עליו. כי גדולים בעלי תשובה, במקום שבעלי תשובה עומדים, צדיקים גמורים לא עומדים. אם יש משהו שהקדוש ברוך הוא הכי אוהב בעולם, זה שבן אדם מחליט החלטה אמיצה, נכונה, זכות וחובה בדור הזה, לחזור בתשובה. להגיד, אבא, עברתי עבירות, פשעתי, עביתי, חטאתי, אבא, די, מסיים עם זה, אני לא רוצה את זה יותר. אני לא רוצה צער של העם היהודי על הידיים שלי. אני לא רוצה שהבנים שלך יצטערו. אני רוצה לחזור אליך. אני גליתי משולחן אבי. עכשיו אני שב אליך. והיה שולחנו של השם מלא. מתי הוא מלא? שחוזרים אליו. היום אתה רואה את הדור שלנו גם. חס ושלום,
כל אבא פה היה מוכן לשלם און תועפות להחזיר את הבן שלו, בכל מחיר. קח אותי, תחזיר אותו. קח את הממון, קח את הכסף שלי, קח את כל מה שעשבתי, תחזיר אותו. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה כאבא מוכן להחזיר את הבן שלך. יש לך 5, 4, 6 ילדים, לא משנה כמה. ואם אני אגיד לך שיש לך 100 ילדים, ולקחו אחד לשבי, או לוקחים לך אחד לנצח, אתה מוכן לקבל את זה? גם אם יש לך 10,000. זה שלך. כל עוד זה שלך, אל תיגע במה שלי. אומר הקדוש ברוך הוא, כולם בנים שלי. שעוזבים אותי, אני מרגיש כאילו לקחו לי. לקחו לי אותם ליצר הרע, לתאבות, לשבי. לך תחזיר לי אחד כזה. אני מוכן לשלם מיליארדים. אדם שמחזיר בתשובה אנשים, זה אומר הקדוש ברוך הוא הכי יקר בעולם. כל המלמד בין חברו תורה, אומר את הגמרא, זוכה ויושב בישיבה של מעלה. אם לימדת את הבן של החבר שלך תורה, מה זה שאתה מלמד אותו תורה? מה אתה עושה לו? אתה מלמד אותו מוסר. מה זה תורה? תורה זה אור. תורה זה מוסר. תורה זה חיים. מקור מים חיים. אם הבן שלך בא לשיעור שלי, מה הוא ילמד? לנשק לך את היד ולא להרביץ לך ביד. ינשק לך את הלחי ולא יסתיר, ולא יתן לך סתירה בלחי. אם הוא יבוא לשיעור תורה שלי, הוא יעשה לך כבוד ולא יבזה אותך. אם הוא יבוא לשיעור תורה שלי, הוא לא יכניס שום אישה להיריון, אלא יתחתן ואז יביא לך ילדים בקדושה. אם הוא יבוא לשיעורי תורה שלי, אז הוא בחיים שלו לא ייגע לו בסמים, לא בכלום, בשום דבר, אלא יהיה ילד שמח בטבע שלו. כי תורה זה אור אמיתי, לא צריך שום תוספות לתורה. תורה זה אור. אז אם אני מלמד את הבן של מישהו תורה, אומרת הגמרא, אומרת הגמרא בבא מציעא, כל המלמד בן בנו תורה, זוכה ויושב בישיבה של מעלה. לימד את הבן של חבר שלך תורה, אתה זוכה לשבת ליד כיסא הכבוד. וכל המלמד בן עם הארץ תורה, אפילו גזרה קשה שנקבעה עליו מימי הבריאה ויום היוולדו, אפילו הגזרה הזאת שנקבעה שתהיה לו, מתבטלת ממנו. למה? אתה הולך למד עם ישראל תורה. אתה הולך להחזיר בתשובה. אתה הולך לשנות לו את המהות של כל החיים, את התוכן של החיים. הוא מעבריין נהיה צדיק. מעצוב נהיה שמח. מפושע נהיה קודש קודשים. כל מה שאתה רואה היום, אתה מסתכל היום בחוץ ואתה אומר, לאן הגענו? לאיזה בושה הגענו? אדם מוכן בשביל שיהיה לו יותר, שלא הוא לא יהיה בכלל. אדם מוכן בשביל שיהיה לו שניים, שלא יהיה אפילו לא הוא אחד. איפה הרחמים? איפה הלב היהודי? אני מסתכל, אני אומר, אפילו בחינוך הילדים, אדם שחוזר בתשובה עושה טובה לעצמו, לא עושה טובה להשם. עושה טובה לעצמו. היום לגדל ילדה. אם אתה לא מגדל אותה בעולם התורה, איפה תגדל אותה? מה הן רואות היום? איפה הן מטיילות היום? מה הן שותות היום? מה הן אוכלות היום? מה הן מריחות היום? מה הן מעשנות היום? היום ילדה בת 15, מה שהיא ראתה, לא ראתה סבתא בת 90. מה שהיא לוגמת, לא חלם ללגום היום גבר בן 60. אומרת הגמרא בכתובות, אישה שותה שחר יותר גרועה מגבר. מחשבותיה, מעשיה, רצונותיה גרועים משל גבר. אישה שותה שחר, אמא שלי, המקסימום שהייתה שותה זה היה מיץ ענבים של תירוש. היום ילדה בת 16-17, סטלות שלא ברא השטן. תבין, זאת הולכת מחר להיות אמא. אמא שתיכנס הביתה עם סטלות לילדים שלה, ילדים רואים אמא בסטלה, זה הגיוני. הגיוני, אישה, אמא, מעשנת ג'וינטים בבית חופשי. תגיד, זה הגיוני, זאת מחר תהיה אמא שתגדל ילדים? איזה ילדים היא תגדל? איזה בושה זו? איך אבא יכול לשלוח את הילדה שלו למקומות כאלה? איך אבא יכול לשלוח ילדה למקומות, לברים, לדיסקוטקים, למסיבות? איך? הרי אתה יודע מה הולך שם. אתה יודע מה עושים שם. אתה יודע מה המטרה של הכניסה לשם. כל מי שנכנס לשם בא לפורנות. בא להריות, בא לזנות, בא לסטלות, בא שבסופו של דבר נגעתי, עשיתי, אכלתי בשר של מישהו. אז אתה יודע בתוך גבר מה יש במקומות האלה. איך אין לך בושה לשלוח את הבת שלך, את אשתך, את אחותך? איך אין לך בושה כזו? איפה הגבר של פעם? איפה הכבוד של פעם? שהבת שלי היא תאורה, קדושה, צנועה. איזה קדושה זה? אבא שולח את הבת שלו, אומר לבת שלו, תשמרי על עצמך. אפשר לשמור על עצמך במקומות כאלה? היום אם אתה לא מגדל ילדה לקדושה, ילדה לתורה, אתה מקבל אותה בתוך הזנות הכי גדולה בעולם. ואחר כך אתה אומר, איך אנסו לי אותה, איך הטרידו אותה, איך היא הפכה להיות, הפכה צעד, פתאום ממישהו הופכת להיות עם מישהי. היום העולם כזה משוגע. אם לא שומרים עליהם, מי שמור? מי שמור עליהם? היום הורים צריכים לא להגיד, אני אחשוב על זה, אולי אתה צודק, זה זכות. רבותיי, לחזור בתשובה בדור שלנו זה לא זכות. זה חובה. להיות היום בן תורה זה לא זכות, זה חובה. תראה מה הולך היום בחוץ.
בחורה מתחתנת בגיל 27, 8, 9, בקושי. גם זה לא, מחכה לגיל 30, מהשריטות, מהעבר, מהשגרונות. פעם בחורה הייתה מתחתנת, מוקדם, אין שגרונות, אין שריטות, אין חיים. היום תראה מה קורה היום, שגרון אחד גדול. היום כל ילדה בת 17, שפתיים של מדרכה. בן פורת יוסף צורי. מה זה זה? אתה השתבח שמו, כל שפה כאילו זה חניה של כחול לבן. בן פורת. זה צחוק צחוק, אבל זה מצב עגום. קהל קדוש, בהר גנים. אשקלון. בת הדר. כל הדרום. אני רוצה להגיד לכם משהו. בגלל שאבא פה, גם האח פה אני רואה. אני רוצה להגיד לכם משהו. מהלב שלי. בחיים שלי ראיתי הכל. ברוך השם. איפה לא הייתי? מה לא חוויתי? ראיתי. עברתי ימים טובים וימים פחות טובים. ימים יותר שמחים ופחות שמחים. ואני רוצה להגיד לכם, אני לא מקנה באף אחד שלא חי בשביל לשמח אחרים. החיים הכי שמחים זה שאתה משמח אחרים. החיים הכי יפים שאתה יכול לשמוע כאב של אנשים אחרים. נכון, זה קשה, אבל זה ממלא. נכון, זה לא פשוט, אבל זה עושה טוב לאלה שעומדים מולך ועצובים, אלה שגמורים, אלה שאיבדו תקווה בחיים. אתם לא יודעים מה זה להיות שם בשביל לתת להם עוד תקווה לעוד שנייה בחיים. אם יהודי חי בשביל זה, אומרת הגמרא, טוב לו שהוא חי. ואם הוא לא חי בשביל זה, למה לא חיים? למה לך חיים? אתם יודעים, אני מוכר את הספר שכתבתי להורים וילדים על האמא והבן, אמא בלי עין. בחודשים האחרונים אני כבר לא מוכר אותו, אני הייתי אוסף על הספר הזה לחתן קלה. ואני ברוך השם, הכנסנו חתן קלה בזכות הספר הזה. ואנחנו אוספים לחתן קלה, תמיד עוזרים, גם מאיפה שאין. והיום, בעזרת השם, הבן שלי פה הגדול מצלם אותי. בעזרת השם יתברך הוא, ברביעי לתשיעי מתחתן. תודה רבה, תודה רבה, תודה רבה. אמן על כולנו. ואני רוצה להגיד לכם שזה לא פשוט לחתן ילד. גם מהבחינה הכלכלית זה לא פשוט. גם מבחינה של עוזב את הבית זה לא קל. במיוחד שאני מחובר מאוד לילדים שלי, זה לא פשוט. ולפעמים עד שאתה לא עובר את הקושי הזה, את ההבנה הזאת של מה זה לחתן בן, אז אתה לא מבין באמת מה הקושי של אותו אחד שמחתן את הבן שלו ואין לו. או אותו אחד שלא הולך להתחתן ואין לו איך להתחתן. ואתם יודעים, אני מגלה על הבשר שלי כל הזמן, שמי שדואג לאחרים, יש אחד שדואג לו. כל החיים שלי, על הבשר שלי חוויתי את זה. שלח לחמך על פני המים, כי ברוב הימים תמצאנה. אתה עושה היום, יעשו לך מחר. לקדוש ברוך הוא, שליחים רבים למקום, יש לו שליחים טובים. הייתי בימים, בדיוק עכשיו סיפרתי את זה, הייתי בימים לא פשוטים, לא פשוטים. שאם לא אנשים טובים, לא היה לי אותו להגיע לשיעורים, כמו היום, ברוך השם. ואתה יודע, תמיד חינכתי את הילדים שלי. עשיתי להם בר מצוות, חתונה של הבת שלי, עכשיו של הבן שלי, תמיד אני אומר להם, הנה הבן שלי פה יעיד עליי. ככה אני מחנך אותו. אמרתי, אתה רואה אותו ז'קט 5-6 שנים, אני מנקה אותו, מסדר אותו, אותם נעליים, אותו מכנס. אני מסתפק בזה. כל עוד אני יודע שיכולתי לעצמי עוד מכנס, נו, אז היו לי שני מכנסיים. אז היו לי ארבעה מכנסיים. אבל אני יכול לסדר עם האחד שלי, ובכסף הזה לתת לאחד שאין לו, זכיתי. ככה אני מחנך אותם. ככה הוא גודל אצלי. שאם תאסוף לך, זה לא שלך. אבל אם מה שיש לך, והשם נתן לך, תיתן לאחרים, זה נשאר שלך לעולמי עולמים. ככה אני מחנך אותם. ככה הילדים האלה יוצאים רחמנים.
אחרת תגדל אותם למה? לאהבה עצמית? איך הוא יגדל? לאיזה דור הוא יגדל? של לעשות לעצמי, לקחת לי, לאסוף לי, וכולם ישנאו אותו. למה אהבו את בן? אתה יודע למה אהבו את בן? למה כולם פה אהבו את בן ואוהבים את בן? כי בן עשה למען כולם. למה זוכים את בן לטובה ואף אחד לא שוכח את הטוב שלו? כי הוא עשה בשביל כולם. תאר לך שהוא היה אדם שעושה רק לעצמו. מי היה יושב פה? מי היה מזמין אותו? מי היה אוהב אותו? מי היה נמצא כאן? אף אחד. מה נשאר מהאדם? השם שלו. טוב שם? מי שאמן טוב. מה יישאר מאיתנו? מה יגידו עלינו אחרי המיטה שלנו? טוב שהלך? אומרת הגמרא, רשעים בחייהם קרויים מתים, וצדיקים במיטתם קרויים חיים. רשע בחיים האלה כבר רוצים שהוא ימות. מתי ילך כבר יעשה טוב לעולם, שהשם ייקח אותו? רשע בחייו, אומרת הגמרא, קרוי חי, הוא כבר מת, שיקח אותו השם. ושהוא מת, עולם שמח, העולם שוקט. אבל צדיק במיטתו חי. צדיק, אולי לא כולם יודעים שהוא צדיק. אולי לא כולם, לא כולם מעריכים את הצדקות שלו. אבל אחרי שהוא נפטר ומגלים מי הוא היה בחייו, כולם הולכים לקבר שלו, עושים לו ציון. הנה, כמו בן, רוצים לעשות לו ציון. רוצים לעלות לקבר שלו, לעשות ישיבה במקום שלו. למה? צדיקים במיטתם קרויים, במיטתם חיים. עכשיו הוא חי. עכשיו מגלים איזה חיים הוא נתן להרבה אנשים. יצאתי מהשיבה בבת אדר. באו לי כמה בחורים, אנשים, ליאור המתוק הזה, כפר עליו, ילד מתוק, הזמין אותי לשיעור הזה. בא לי איזה בחור, אה? ליאור בחוץ, כן, הוא הזמין אותי מתוק. יצאתי החוצה, בא אליי מישהו, אמר לי, אני חייב לספר לך משהו. אמרתי לו, מה? לא זוכר מי זה היה. אמר לי, באתי אליו לבן, לפני שזה קרה. אמרתי לו, בן, אחי, אני צריך שתעזור לי. אם יש לך, לא משלך, אולי מישהו תעזור, תארגן לי. הראיתי לו חובות, תעתות, איזה 17-18 אלף שקל. אומר, לא עבר דקה, שתיים, סגר לי, נתן לי, אמר לי, גם כך עודף, שיהיה לך עוד. זה הבן אדם היה. זה הבן אדם היה. יומיים לפני. יומיים לפני. כמה צריך להתחזק בזה, כמה צריך להתחזק בזה. כמה צריך להתחזק בלהיות אדם טוב, ולעשות מעשים טובים. כמה צריך להתחזק בזה? שנתחזק בזה כל יום. אני תמיד אומר לבן אדם, לכל בן אדם שאני פוגש, רוצה לצאת מפה יהודי טהור וצדיק? אתה יודע מה? עזוב צדיק. רוצה לצאת מפה יהודי טהור, יהודי טוב, יהודי? רוצה? כן. קבל עצמך כל יום ללמוד מוסר, הלכות והנהגות. כל יום. תלמד עוד מוסר, עוד מוסר, עוד מוסר, עוד מוסר, עוד הנהגות של רבותינו, עוד הלכות. למה אני טוב לך? יהיה לך טוב. תשמע שיעור על כעס, פתאום אתה מגיע לאיזה מצב של כעס, ואתה נזכר בשיעור של אתמול. הרב אמר שכל הכועס, כל מיני גיהנום שולטים בו. אם אני אשכנס לכעס, אני אעשה מעשה שבסוף אני לא אבין איך עשיתי אותו. באמת שלי, אני לא מסוגל לעשות את זה. אבל אם אני עכשיו נופל לכעס, מה שולט בי? הגיהנום. מי נמצא בגיהנום? השטן. אומרת הגמרא, בן יעקב אומרת הגמרא, מה הכוונה כל הכועס, כל מיני גיהנום שולטים בו? שברגע שהוא נופל לכעס, מה נהיה לו הפרצוף? איזה צבע? אדום, עצבני. והאדום, מה זה סימן של מה? של אש. ושהאש בוערת בך, מה נכנס בך? השטן. זה כבר לא אתה. תשמע, תשב עם אנשים בצוהר. איך עשית את זה? אומר לך, רבנו, באמא שלי, זה לא אני. אני, תשאל אותי אם אני מסוגל? אני לא מסוגל, אחי. אני לא מסוגל. בחיים, אני לא זוכר את עצמי. קח אותי בתור בן אדם רגוע, שלב, אני לא עושה את זה. אני מצטער על זה. זה לא אני. איך הגעת לזה? נכנסתי לתסביך, לקריז. זה לא תסביך, קריז. זה כל הכועס, כל מיני גיהנום שולטים בו. מי שולט? הוא לא שולט בעצמו. באמת זה לא הוא. אבל הוא נפל לכעס. אתה בא לשיעור תורה, שומע שיעור תורה על כעס. מחר הקדוש ברוך הוא נותן לך ניסיון בכעס, יש לך במה להיאחז. יש לך עכשיו איזה ניסיון. למדת אתמול שעתיים אמונה. שלשום למדת שעתיים אמונה.
לפני שלושה ימים למדת שעה אמונה, חמש שעות אמונה, באת לניסיון עכשיו, אתה נופל בניסיון, קשה לך, אתה בא לך למות, אבל אתה אומר, זה מת השם. זה לא טוב, אבל זה לטובה. זה לא טוב, זה לטובה אבל. לא, זה לא טוב, אבל לטובה. איך הגעת לזה? חמש שעות שמעתי אמונה. אבא שלך עכשיו אומר לך, הגיע החשבון שלך שם, אתה חייב לי 9,300. אתה מסתכל על החשבון, אבא, אני הורדתי את זה, הורדתי את זה, אבל זה לא ההורדה שלי. ההורדה שלך זה לא שהיא לא מעניין, שלם. עכשיו בא לך להגיד לו, לא משלם, אבל אתמול היית בשיעור תורה של כיבוד הורים, ולמדת להלכה שגם אם אבא שלך מחייב אותך במשהו שאתה לא חייב בו, אתה חייב לשלם אותו. כיבוד הורים. אתה חייב לשלם. אבא אמר שזה שלך, זה שלך. אין מה לעשות. למדת או לא למדת? אם אתה לא לומד, אתה לא יודע. אז אתה אומר לו, אני רוצה אוסול. בא אוסול, לא שלי. אבל למדתי שיעור תורה אתמול. אפילו אבא. זו שאלה שאלו את הרב הקדוש, הרב אלישיב. אבא אמר לבן שלו בארצות הברית, תעביר לחבר שלי בתל אביב, חבר שלי, תעביר לו את המתנה הזאת ממני. פתח לו, הראה לו מתנות, קופסאות, קופסאות של תכשיטים. בקופסה אחת היה סמים. הבן בשדה תעופה מגיע, עושים לו בדיקה, אומרים לו, תעלה את הבא, בוא, בוא, לפה, בוא, לפה. פתח, תפתח את זה, הוא פותח. משחקים, תפתח, תפתח את מה שמתחת, הוא פותח. אבקה. שאלו את הרב אלישיב. בחקירה אפילו החוקרים אומרים לו, אנחנו יודעים שזה לא אתה. יודעים שמי העביר לך. לא תגיד מי העביר לך, אתה תשלם על זה כמה שנים. האם מותר לו להלשין על אבא שלו, כן או לא? שאלה שאלו את הרב אלישיב. אבל מה אני אשם? אני עשיתי בתמימות אבא... איזה אבא עושה זה לבן שלו? בחיים לא. אבל יש גם הורים כאלה לצערי, שזורקים את הילדים ודופקים את הילדים ומוכנים... מה? שאלה ששאלו מהכלא. שאלו עורך דין, התבקש הבחור הזה, חוזר בתשובה. היה בביקור אצל אבא שלו וחזר. חוזר בתשובה, אמר לעורך דין, לכו תשאלו את הרב אלישיב בשמי. אבא לא גברי כפרה עליך, אבא לא גברי, לא חושב. עזבו, רבותיי, שאלתי... מה האהוב שלי? אם הוא לא יגיד שזה אבא שלו, יהיו לו חיים ארוכים. אז יישב 4-5 שנים? הוא יזכה בחיים ארוכים. כן, אבל פה אבא הפיל את הבן שלו. בסדר, אבל עכשיו מה אני עושה? אם אני מרשין, אני לא מחבק את האבא. אם אני... וגם... הרב אליש... אבל המצווה היא לא מהבן לאבא. לא המצווה היא לא מהבן לאבא. המצווה היא מהאבא לבן. דע לך מה שהוא אמר, מה שהוא אמר, מה שהוא אמר. מה שהוא אמר זה תשובה של התורה. שהאבא היה צריך ללכת בעצמו להגיד זה שלי. אבל האבא לא אמר את זה. הבן אמר, בסוף זה שלי. הרב אלישיב פסק שאמר שאסור שהאבא ייכנס לכלא בגלל הבן שלו. אבל זה הוא השם, כן, אבל הבן זה שבסוף מכניס אותו. אסור לו. זה כיבוד הורים. זה כיבוד הורים. זה כיבוד הורים, צור. אנשים עושים את זה לחברים, אז האבא, אני לא רגילה. זה לא אני עושה, זה לא. בארגנים, אשקלון, בת הדר. היה לי פה את ה-40 דקות הכי יפות איתכם. היה לי כיף איתכם כל שנייה. באמת. היה לי איתכם מתוק מדבש. תודה ששמעתם אותי. תודה שבאתם להקשיב לשיעור שלי. תודה לצורי שהזמין אותי. תודה לכל אחד ואחד שיושב פה סביבי. תודה על הרגע הזה שזכינו. ואיך אומרת הגמרא? זכאי. מזכות יוצא זכאי. בן היה אדם עם הרבה זכויות, ועדיין בבותו גורם לנו לעוד זכויות. תאר לך, חס שלום, היה בחור חייב, היה יוצא מזה רק חובות. אחד רשע, נדיר שמזמינים בשבילו שיעור תורה, או עושים מעט תורה בשבילו. אבל זכאי, גם במותו, מזכה עדיין. זה מה שנקרא
צדיק במיטתו חי. התורה שלו חיה. אנשים עדיין חיים בזכותו. עדיין מחיים את עצמם בזכותו. זה הנשמה של בן. שכל המשפחה, משפחת לייבוביץ', כל המשפחה הזאת, דוידוביץ', כל המשפחה הזאת, תראו, שמחה, ששון בעיקר. בשורות טובות, ישועות ונחמות. שאבא, הדמעות שלו יהיו דמעות של אושר ושמחה. אני אגיד משהו, אומרים שצריך להגיד בפניו של האדם קצת משבחו של האדם בפניו. לא הרבה, אסור להרביד, אסור להגיד הרבה, הבאתי על זה שיעור ארוך פעם, למה אסור להגיד הרבה ולמה חייב להגיד בשבחו ולא להגיד הרבה, אלא מעט, קצת. הייתי בתחנת דלק בבת אדר. לא פעם ולא פעמים, אני מתדלק שם שאני בדרך שעובר את אשקלון. השם עדי, מאז המקרה הזה שאני עובר שם והם יודעים שהייתי, כל פעם שאני בא לתחנת דלק, אני קונה לעצמי שתייה, אז המתדלקים אומרים לי, הייתי בשיעור, אח שלי היה בשיעור, ראיתי את השיעור ביוטיוב, וכל פעם מחדש ספרים לי על המשפחה. וזה אני רוצה לפרגן לאבא. בקטנה, גם אם הוא לא יאהב את זה, קצת שבפניו. שהיה פעם מישהו שנתקע בלי דלק, אמר לו, תדלק, תדלק לו פול עליי. זה המשפחה. אין לו, יש לו, לא משלם. תדלק לו עליי, אני משלם. אין 10-20, פול עליי. זה המשפחה. שנלמד להיות כאלה. שנלמד להיות טובים. צורי, אני מודה לך, אופירי. שכל השיעור הזה יהיה לעילוי נשמת בן תמר ואיגל, בן ז'קלין, והיו עוד שמות, לא? היו שם עוד שמות. שלחת לעוזר שלי. שלמה יוסף, בן מרים. מה שלחתם לעוזר שלי, שמות? חלף ובן רובינה. ורחנה בת מרים. והשיעור הזה גם לעילוי נשמת איגל פרי, בן ז'קלין, יוסף חקמון, בן ג'מילה, מקסים מצליח, שמעוני, בן אמילי, וסימי מלכה, בת סוליקה. יניב בן? בן יחיאל סוליקה. דוד בן אסתר. קל קדוש. אמן. קל קדוש, שלושה דברים. מי שרוצה להזמין שיעור תורה, אליו לבית, לבית כנסת, לעילוי נשמת, להקדשה, בכל נושא, כמו שהיום צורי ביקש ממני לדבר, על תשובה, על מוסר, כיבוד הורים. מקווה שב-40 דקות האלה השתדלנו. אז מי שרוצה להזמין שיעור תורה, 052-977-1033, אני אחזור. מספר להזמנת שיעור 052-977-1033. קהל קדוש, היה לי עונג צרוף איתכם. אני יום חמישי במיחשבילי, 23 באשדוד. אשמח לראות את כולכם. מחר אני פה באזור שלכם. קהל קדוש, דבר אחד לפני שאני אצא, קודם כל כיף לי ונעים לי פה איתכם, משתפח שם עליהם. אווירה טובה, אווירה של משפחה וחברים, שתמיד נשאר ביחד. שתמיד נהיה אוהבים ומכבדים. גם אם דעתנו שונה ולא הסכמנו, תמיד שנהיה אוהבים ומכבדים אחד לשני. אני רק, לפני שאני יוצא, אני רוצה לשאול אתכם שאלה, והשאלה הזאת היא גם חידוש, והחידוש הזה בעזרת השם יהיה לעילוי נשמתו של בן, של יגאל, למשפחת פרי, ושל כל השמות שהזכרנו. אנחנו נשאל שאלה, בעזרת השם אני מאמין שתענו עליה, לא תענו, נענה עליה. אומרת הגמרא שעתידים לבוא ישראל וירדו דמעות, ירדו הרבה מים. ככה כתוב, יבוא יום שיהיה הרבה דמעות, יהיה מלא דמעות של מים. צרה רודפת צרה, יגון רודף יגון והנחה, אסון רודף אסון, ויהיה הרבה מים. אומרת התורה, למה? כשעם ישראל עוזב את התורה, עוזב את המקור מים חיים, עוזב את הקודשה בריחו, עוזב את המצוות, את התורה, את המעשים הטובים, עוזב את הרחמים, אז הקדוש ברוך הוא עוזב אותם. אומר הקדוש ברוך הוא, תעזבני יום אחד, נעזבקה יומיים. אתם תעזבו אותי, אני אעזוב אתכם. אתם תלכו ממני, אני אלך ממכם. איך הולכים מהשם? לא הולכים שמאל ימין או אחורה. פשוט עוזבים את התורה שלו. נוטשים את הדרך שבה הוא התווה לנו בתורה. טוב, ככה כתוב. היום לצערי הרבה אנשים עזבו את התורה, או שעם כיפה ועם זקן, אבל לא מתנהגים בהלך רוח שהקדוש ברוך הוא ציווה. אז אתה רואה הרבה דמעות.
מאיפה המקור של זה? יש פה נשים שיהיו בריאות עד 120. ונשותינו, כל הנשים של כל אחד ואחד כאן, אחיות שלי שהן יולדות, לפני הלידה, מה קורה להם? מה יש להם? ירידת מים. מה אמרנו מקודם? מה אמרנו מקודם? שעוזבים את הקדוש ברוך הוא, שוכחים את התורה ואותו, מה קורה? יש הרבה דמעות, ירידת מים. בסדר? זה מי שפיר, המים שיש, כן? מאיפה מקשרים את זה בזה? מה ילד בתוך בטן אמו למד? הגמרא אומרת, מלאך מלמד את העובר ברחם אמו תורה ונר דלוק מעל ראשו. למה נר דלוק מעל ראשו? החידוש הזה בעזרת השם יהיה לבן בשמיים. למה נר דלוק מעל ראשו? כי התורה היא אור. התורה היא אור, התורה זה נר. בבטן בפנים אצל האמא יש חושך. אין פתח של אור, חלון. וכשלומדים תורה, התורה מה עושה? מדליקה לנו אור בחושך. מה קורה לילד כשהוא עתיד לצאת מהבטן של אמא שלו? אותו מלאך שלימד אותו תורה עם נר דלוק מעל ראשו, מוחק לו את כל התורה ונוקש לו בין השפתיים לאף נקישה. ואז שהוא נוקש לו ונמחקה התורה ונשתקחה התורה, מה קורה ששוכחים מהתורה? יורדים המים. זאת אומרת, הירידת מים זה סימן שהתינוק בבטן שכח את התורה. אומרת הגמרא, עתידים לבוא ישראל ששוכחים את התורה, מורידים הרבה מים. יורד הרבה דמעות. שכחתם את התורה. מה קרה לכם? אתם בחושך, מפוחדים, רע לכם, לא טוב לכם, אתם באסונות, אין לכם נר דלוק. מה הראיה? שאדם נכנס לאסונות וצער וצער וגדול, הילד שיוצא לעולם. מתי מותר לחגוג לו? באיזה יום חוגגים לו? ביום הראשון? בשני? בשישי? בשמיני. למה בשמיני? למה בשמיני? כי הוא יושב שבעה על התורה שהוא שכח. שבעה על התורה שהוא שכח. אחרי שהוא יוצא מהשבעה, ביום השמיני עושים לו חגיגה. זה מה שקורה למי ששוכח תורה. שלא נשכח אותה. אמן אהוב שלי, אמן, אמן. קהל קדוש, היה לי תענוג איתכם. שניפגש תמיד בשמחות. תמיד בשיעורי תורה. כן, רבותיי, יש פה סחיטה באיומים. אף אחד לא זזה שאתם לא אוכלים. אז תאכלו ואחר כך מותר לכם לזוז. אני אשב איתכם עוד כמה דברים. ברוכים תהיו קהל קדוש. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. ולפיכך בלם תורה ומצוות שנאמר אדוני חפץ למען צדקו. יגדיל תורה ויאדיר קדיש.